אוקיי, חבר'ה, עכשיו אנחנו נשים את הדבר הזה, אני מאוד אוהב מיינקראפט, אז זה ממש כיף בשבילי. השיא שלי זה 77. תכתבו בתגובות מה השיא שלכם, אם כבר עשיתם. לא, אומייגאד, וואו, זה היה כזה קרוב. תקשיבו, 77 זה כבר ממש מהיר. הנה, כבר מעכשיו, זה כבר מתחיל קצת יותר מהר, נכון? עכשיו אתם תראו מה זה עומד להיות בעוד כמה. אוקיי, למה זה כבר כל כך מהיר? באמת 77 היה כל כך מהיר, אם עכשיו זה ככה. למה היו כאלו רחוקים? אומייגאד, וואו, זה היה כזה קרוב. תקשיבו, עם האצבע שאני זז, זה עושה את זה יותר קשה, כי בעצם האצבע קצת מסתירה חלק מהדברים. אומייגאד. אימאלה. לא מסתכל על הניקוד, אוקיי? אין לי כל כך הרבה זמן. וואו, עדיין לא יודע אם שברתי שיא. אני מקווה מאוד שכן. אימאלה. וואו. אימאלה, כמה זה מהר. אומייגאד. No way. 112, אתם צוחקים עליי. טוב, קיצר, הבנתם מה יש פה. שיא שלי אשכרה 112, חבר'ה. אני כבר שיא הימים שלי ב-99 יום, אם אתם משחקים. זה 129, כן, 129. מוכנים?